האם היום מאבק הפלייאוף ייפתח? יצאנו לדרך. קריית שמונה כמובן בתלבושת הלבנה, תתקוף את השער שמימין. ואתה יודע, זה מעניין לראות את בהרכב את ברוסו, שכבר היה עם רגל וחצי בחלון העברות בליגה השנייה בהפועל תל אביב, וזה בסופו של דבר לא קרה, והנה היום הוא פותח בהרכב הראשון. והנה ערן לוי מנסה למצוא את דיה סבא. הצמד הזה זה צמד קטלני. כדור חוץ. לוי מנסה להגיע לכדור, לא מצליח, נגיחה ראשונה והכדור יוצא לחוץ בזכותה של מכבי נתניה. עוד כדור חוץ, ועכשיו הניסיון, ואיזו הצלה של מדי זועבי! בעיטה אדירה של אביב אברהם! מפתיעה מאוד, וזועבי בהצלה ענקית! באמת, אין שום ספק, בעיטה מאוד חזקה, מתוך הרחבה, בעיטה טובה מאוד. זועבי בהצלה אדירה. הוא מרוצה מעצמו. אנחנו רואים שהוא מעודד את עצמו ומבסוט מההצלה הזו, ובצדק. תשמע, הכדור פוגע בקרקע, תשמע, אביב אברהם עשה הכל, הכל, כדי שהכדור הזה ייכנס. הייתה התקפה מושלמת, וגם בדרך כלל הבעיטות האחרונות לשער לא היו... הנה ערן לוי עם הטכניקה הזו, שהוא חותך את הכדור בדרך אל הרחבה. הפעם הכדור שלו לא היה מספיק מדויק. ביתר הוא מצא את הראש של הויבך. המחזור הקודם מנצחת קריית שמונה 2-1 את סכנין במשחק חוץ. עדן שמיר ואסלבנק כבשו, ואסלבנק נמצא בכושר נהדר, אבל נתניה משתלטת על העניינים בדקות הראשונות. אברהם, הויבך לא מדייק במסירה שלו, ניסה למצוא שם את ויקי כחלון. קויה. יש כאן עבירה של דן גלאזר. יד שמונה ממהרת. והקפצה. הניסיון הזה לא צולח, ניסיון מעניין. אסלבנק. בעיטה מרחוק! רגע, קיבלתי את התחושה שדני עמוס מוותר כי הוא חושב שהכדור רחוק מהמסגרת, אבל זה לא היה כל כך רחוק. זה היה קרוב, זה היה קרוב. תראה איזו בעיטה. בעיטה, בעיטה טובה מאוד. מסוג הבעיטות שהיום, בימים האלה ובמזג אוויר כזה רטוב, חייבים לנסות ולבעוט גם כן במרחקים. רדיבויביץ' הוא האיש שלוקח את הבעיטה, הבלם הסרבי. אסלבנק, כמה הבחור הזה חזק. משתחרר, גלאזר כמעט מאבד, אבל נתניה מניעה כדור בצורה יפה מאוד. באיזה כלילות, באיזה עדינות, בקל כזה, מניעים את הכדור נכון ובלי מאמץ. אמרת קודם לכן, גם מאומנים וגם מיומנים. יש כאן עבירה. ויש את ערן לוי גם, למרחקים כאלה. מה זו, אם אני לא טועה, נדמה לי שלא בהרבה, זו הבלטה שהוא כבש מול בית"ר ירושלים במחזור הקודם, אולי 5 מטרים יותר קרוב לשער. אין לו בעיה מהטווח הזה גם לנסות ולאיים.
מה שטוב אצל השחקן הזה שהוא יודע שיש לו עוצמה בביתה והוא מנצל את זה עד הסוף, הוא לא מוותר על ביתה לשער גם ממרחק יותר גדול מזה. נשמע לי שהפעם הוא ילך על הקבעה, בוא נראה. הנה יש כאן תרגיל, לוקפניה, רגל שמאל, מעביר לימין, מקפיץ הרחבה, אוי בח! לא מוצא את המסגרת, אבל יופי של תרגיל של מכבי נתניה, פתיחה מצוינת לצהובים. גם הבלם הזה, אוי בח, אחד השחקנים היותר טובים בהגנה של נתניה. מה, קוקבניה יכל לעשות כאן יותר, כבר רוסו החליק. לוקאו היה איש שם שהחליק. לאן התגלית הזה, אומר לקאו, תגיע, ואתה יודע, לאיזי יש עין טובה מאוד בתחום הזה. אז מרחיק. יופי של מסירה. ברוסו עם המסירה לצד שמאל. בואו נראה עכשיו את ההגבהה. שוב ברוסו, יש לו בעיטה טובה, מוצא את עכשיו הסלבנק. ברגל שמאל! לא מספיק חזק, אבל מפתיע. שתי הקבוצות מאיימות לשער בכל הזדמנות. עצם זה שהם בועטים גם מ-18 וגם מ-20 וגם מ-30, זה כבר טוב. אנחנו כבר בתחילת המשחק וכמה, אני לא יודע כמה דקות עברו, אבל אתה רואה ששתי הקבוצות בועטות מרחוק וזה סימן טוב. תשמע, נתניה, תיקו זה לא תוצאה רעה בשבילה. אבל היא לא קבוצה שיודעת לשחק 0-0, היא פשוט לא יודעת. לא, תשמע, הקבוצה שמחה היא לא באה לשחק על תוצאה, היא באה לשחק את המשחק שלה, ונתניה יש לה משחק טוב. קבוצה, כמו שאמרנו, קבוצה מאומנת, קבוצה יודעת מה היא רוצה מעצמה, והיא יכולה להשיג כל תוצאה במשחק הזה. רוסו עם עבירה על איגור אולסק. עכשיו אירן לוי ממהר. אדיבויביץ' מרחיק. אין שם עבירה, אומר השופט. כדור יוצא לחוץ. איזה שירצקי מתוח, מתוח מאוד. הוא יודע שזה היום, אם הוא רוצה להגיע לפלייאוף העליון, היום זה היום. אסלבנק מספק את הנגיעה, אבל נתניה יוצאת מזה. הויבך. הוא עובר את הקו. גולדנברג לא מספיק מרוכז. אמיר נסר מחזיר את הכדור. לקאו השתלט יפה על הכדור. לקאו ואברהם, אם הדברים יתפתחו כמו שצריך, בעוד שנה, שנתיים, שניים הללו יהיו כוכבים בליגת העל. הסלבן הוא האיש שלוקח את הכדור החופשי. הכדור לא טוב שלו. שם תרגיל. הנה עוד הגבהה לרחבה. נתניה מרחיקה לא מספיק טוב. חזקאל מנסה להגיע. עובר יפה.
עכשיו יחזקאל עם הביתה, חלשה, היו לו שתי אופציות טובות ברחבה. עשה את זה כל כך יפה, עבר את השחקן שלו והתקדם לתוך הרחבה, היה צריך להרים את הראש ולתת כדור לצד שני, ולא לבעוט מזווית כזאת לשוער שהוא בכושר טוב בזמן האחרון. הויבך. מחזיר לו את הכדור, גלזר מתפנה, אולדנברג, עוד מסירה רעה שלו, ועכשיו זהו סגיב יחזקאל, שוב, ראש בראש מול דודי דירם, פעם הוא מקפיץ את הכדור, ולא מדייק. המהלך הקודם הצליח לעבור שם בקלות. הנצר יוצא לאפס. אמיר נסר, אסלבק, עושה את הסיבוב אבל לא מצליח להגביה כמו שצריך. הויבך ראשון. של השתחררות. מנצ'סטר יונייטד עולה ל-2-0 מול אדרספילד. אלכסיס סנצ'ז עם שער הבכורה שלו. לא מרבה לכבוש במחצית הראשונה. הערב החל מהשעה 7:40, אולפן מיוחד לקראת המשחק המרכזי. ביתר ירושלים פוגשת את מכבי חיפה. יהיה מעניין מאוד במשחק הזה. עשרה שערים העונה בעשר הדקות הראשונות. יש כאן נבדל. לא נותרו לה עוד הרבה כדי להגיע לרבע השעה הראשונה. בואו נראה אם היה כאן נבדל. עוד פריים אחד או שניים קדימה. כן, כן, הוא היה, הוא היה. אולדנברג. היה מאוד לא מדויק. אבל יחזקאל קרא את זה נהדר. שבינתיים לא בא לידי ביטוי, זה הודיע סבא עם הכדור. עטפה לא נוגע בכדור. הויבך הבנה עם רוסו, עכשיו אירן לוי, יכול גם לבעוט מכאן, מכין את רגל שמאל, מעביר לימין, ימין זה קצת פחות. מן הסתם, כן, הוא חיפש, חיפש, חיפש כל הזמן לתת עם השמאל, אבל סגרו אותו טוב. שלה בסבלנות, בסדר. וזו הדרך של נתניה מתחילת העונה. פעם שחקני הגנה היה מגיע להם כדור, היום מעיפים אותו סתם למעלה. היום אין כזה דבר, הכל מתוכנן, הכל מסודר. המשחק, משחקים כדור לרגל עם הרבה תנועה, ובגלל זה הם מגיעים לרמה הזאת של החזקת כדור. יפה מאוד, הנה ניקול סאק.
עכשיו תהיה סבא, יכול לבעוט מכאן, סבא, יש לו את המהירות, יש כאן עבירה, בהחלט יש כאן עבירה, ויש גם כרטיס צהוב, בצדק. בר נתן, קרוב לאירוע, קרוב לכדור. איזה מהירות יש לו לדיה סבא. הצירה של דיה סבא מאחור, זה... אין ספק. אין שום ספק, הצהוב גם מוצדק. אתה ראה עם הכרטיס הצהוב. ראית באיזה מהירות, באיזה יציאה מהמקום, דיה סבא התפרץ, רצה להיכנס לתוך הרחבה. אם היה פספס אותו, היו עושים על הפנדל בתוך הרחבה. ערן לוי. כמובן, רגל שמאל, בלטה נהדרת בשבילו. כדור אידיאלי. אלה המקומות הכי קלאסיים לשמאלי. רק שכאן הוא לא צריך לבעוט חזק, הוא צריך לבעוט מדויק. הוא יודע את העבודה, הוא יודע מתי לבעוט חזק ומתי לבעוט מדויק. ערן לוי, רגל שמאל, לא מוצא את המסגרת. תשמע, ערן לוי, גם כשהוא רוצה לבעוט לא חזק, יוצא לו חזק. צריך הרבה מאוד רגש בטווח הזה, שהכדור גם יעלה וגם ירד לפני שיוצא מהמסגרת. טוב, איפוס כוונות. יודעת להניע את הכדור כמו שצריך. הנה אסנבק פותח את המשחק לאגף ימין, שם ממתין בסבלנות אמיר נסר. בואו נראה מה יקרה עכשיו. אמיר נסר, יש לו שטח, קרן מהראש של הויבך. לא מרוצה משום סלובודן דראפיץ', אנחנו רואים אותו כאן משתולל על השחקנים שלו. למרות שלפחות מבחינתנו מכאן, זה נראה טוב? כן, בינינו נראה טוב, אבל בעיני סלובה רצה כבר להיות אחרי 1-0, ככה שיהיה יותר שקט, יותר נוח. כדור קרן, נייג'ל הסלביין. עם ההקבעה, עמוס יוצא לו טוב! ועמוס כמעט סופג, אם זה לא פוגע בראש של הויבך זה 1-0. אין שום ספק, יציאה לא, לא, לא טובה, אבל למזלו... ביד, כן. זה פוגע ביד של הויבך, לא בראש. בוא נראה את זה, נראה את זה שוב. תראה את יד ימין של הויבך. זה פנדל. לא, אבל הוא לא... הוא שולח את היד, מרחיב את נפח הגוף בצורה בוטה. הוא לא הסתכל על הכדור אפילו. הוא לא עם הפנים לכדור. בואו נראה את זה שוב. הנה, בואו נראה את זה שוב. לא, הוא לא עם הפנים לכדור. אני חושב שיש כאן נגיעה שמצדיקה שריקה, אבל זו דעתי. מה, השופט היה קרוב לאירוע? תסתכל, הוא שולח את יד, הוא שולח את היד. תשמע, אתה מסתכל לכיוון ה... בכלל לא, אתה עם הגב לכדור, ואתה עם הכדור בעל היד, לא היד בעל הכדור. נסכים שלא להסכים. בסדר. גולדנברג עם כדור החוץ, אוקפניה. כולם פה עם עקבים, והנה כדור הרוחב, זה נראה טוב. קוקבניה, בואו נראה את הבעיטה עכשיו ברגל ימין. חלש, חלש מאוד. המהלך טוב, ההתקפה טובה, הזיזו את הכדור נכון, הגיע לצד, יכניסו כדור רוחב. אבל הבעיטה מאוד חלשה. השתחררות טובה, כמעט תהיה
סבא לוקח שם את הכדור לקרלוס קויאר. יופי של מסירה. עכשיו צריכה לבוא ההקבעה לרחבה. מי ייקח את הכדור? המתפרצת של נתניה. אין כאן נבדל. ערן לוי. קצת מתבלבל עם הרגליים. ועכשיו מבצע עבירה. פעולה חכמה מאוד במקרה הזה. תשמע, בוא נראה עוד פעם את העניין הזה של הפנדל. והאם השופט צריך לשרוק. קודם כל שים לב את התפיסה. עם המשיכה בחולצה, עם נגיעת היד, תשמע, פנדל 100% בעיניי. אתה לא צריך להשתכנע, זה בסדר. לא, בסדר. אני, תראה, הוא מרחיב, שולח את היד, אין יותר פנדל מזה. אני, הכוונה שלי, כאילו, השחקן לא עם הפנים, הוא לא ראה את הכדור, נכון שפתח את הידיים, אבל הוא לא התכוון, הוא לא ראה, הוא לא... זה הטבעיות שלו, שהוא הלך עם הידיים פתוחות. תגיד, אתה מכיר מישהו שנגיד גולש ברחבה ובכוונה רוצה שיהיה פנדל? לא רוצה, יצא לו. הכוונה במקרה הזה לא בטוח שקובעת, אבל נשאיר את זה כך. בר נתן החליט שלא לשרוק. ויש לנו 0-0 בינתיים. אבל 0-0 מעניין, עם הזדמנויות, עם מצבים. ועכשיו, כמעט שם איבוד כדור של ניקו אולסאג. מסתדר טוב עכשיו עם הכדור. אברהם. ליד שמונה, אחרי פתיחה מעט מבולבלת. עכשיו היא הרבה יותר מסודרת, ואתה רואה שלנתניה הרבה יותר קשה עכשיו להגיע. זה קשה, הם לוחצים את נתניה בחצי שלה, בלי שום פחד. ותראה איזה כדור. איזה כדור. עושה את זה בעמידה, דיוק מושלם. משתמש בכתפיים החזקות שלו ולא מקבל עכשיו את השריקה. יעקב בניה עכשיו המתפרצת מהצד השני, הכדור לא עובר את הקו, הנה המסירה, אין כאן נבדל. הסלבנק בתוך הרחבה, בואו נראה מה הוא עושה. הסלבנק אין לו כל כך הרבה אופציות למסירה, הוא מוצא עכשיו את ההזדמנות והבעיטה מסיימת לא מספיק טובה, אבל זה בהחלט בהחלט מעניין. תראה את ההצטרפות של לקאו. כן, לא, אבל לא מספיק שחקנים הגיעו להתקפה הזאת. אם היה לו עוד שחקן שניים בהתקפה הזאת, היה מוסר, מחפש מסירה יותר טובה. אבל אתה רואה שקריית שמונה מיזה, היא לא פוחדת, היא רוצה, היא משחקת פתוח, היא משחקת התקפי, רוצה להשיג שער. כדור יהיה של קריית שמונה. קאו, הסלבנק, שומר מצוין, נותן עכשיו לנסר, יש לו את הזמן לדייק, הנה ההגבעה! והכדור הזה כמעט נכנס לרשת! סגיב יחזקאל עולה גבוה, אבל לא מצליח לייצר מגע מספיק חזק עם הכדור. עמוס תופס אוויר. תשמע, נסר הגביה כדור מצוין, סגיב יחזקאל היה חייב לעשות מזה שער, אין יותר מצב יותר קל מזה. הוא היה חייב להכניס את הראש, נכון, אבל ההגבהה מצוינת. נצר מרים את הראש, רואה את סגיב יחזקאל, נותן לו כדור על מגש, אבל יחזקאל לא מספיק מדויק בנגיחה. קריית שמונה מתקרבת, היא טובה יותר, אבל בינתיים לא כובשת.
נסר. הוא נשאר אצל קריית שמונה, לקר מאבד את הכדור. עכשיו גם אברהם מאבד את הכדור. חזקאל כל הזמן עושה תנועות אלכסוניות מימין למרכז, משמאל למרכז, הוא מאוד מאוד מסוכן. נסר. שומר יפה על הכדור. הוא מסוכן מאוד במקרה הזה של בועביד. בועביץ' מתקדם, הסלבנק. הוא לא מספיק מדויק, אבל בכדור נשאר אצל קריית שמונה, אמיר נסר רוצה לעבור דרך הקיר, דרך הקיר אי אפשר לעבור. תראה את זה. וואה. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם של ספורט אחת, לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. סובארו פורסטר 4x4 בשנת השיא שלו. סובארו, we believe in four. ביין ואלכוהול, ברור שזה בנה. לעשות שמח. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. מהיר, עובר את רויבך, ועכשיו מסירת הרוחב, חלשה מדי, אבל פעולה טובה של דודי טירם, מגיע בזמן כדי לסייע שם בהגנה. הוא נשאר של קריית שמונה, ועכשיו אתה מבין למה הוא לא מרוצה, ולמה הוא לחוץ, ולמה הוא מוטרד. רודן דראפיץ'. בדקות האחרונות גם אנחנו רואים שליטה טובה של קריית שמונה, גם בחצי של נתניה. הם לא נותנים לנתניה לפתח את המשחק המהיר שלהם. הנה, אופה. עכשיו זה יקרה. אוה. אין כאן נבדל. אוה. אבל דיה סבא מגיע לכדור, מקפיץ אותו. הרעיון היה טוב, הביצוע קצת פחות. אבל אתה רואה. את שני השחקנים האלה, כמה הבנה יש ביניהם. תראה, אין נבדל. ערן לוי במצב מאוד קשה, מסורבל, לא משנה, הוא מוצא את דיה סבא. וסבא, הכוונה שלו הייתה מצוינת, הוא רצה להרים מעל זובי את הכדור, אבל פשוט ההגבהה הייתה מאוד חלשה, וזובי לקח את זה בקלות. אבל ראית את שיתוף הפעולה בין ערן לוי לבין דיה סבא? אתה יכול לתקוף את נתניה כל הזמן, אבל רגע אחד של הצמד הזה ואתה בסכנה גדולה. בינתיים מחצית בין רעננה לאקו 0-0. הר נתן בא להרגיע את חיים סילבס. זה נגמר בחיבוקים. שר, מה התלונות? התלונות של דאפי, כמובן לשחקנים שלו, הוא אומר, אתם מכניסים את קריית שמונה למשחק. עיקר הדברים, גם לחגי גולדנברג, גם לאביב אברהם, הוא אומר להם, יותר מדי התקפות מהצד שלכם, תסגרו כל אחד את השחקן שלו וכך נימנע מההתקפות שלהם. מה שהוא כן מרוצה זה מההתקפה האחרונה של ערן לוי ודיה סבא, מבקש מהם להמשיך לנסות להזין אחד את השני בכדורים. גולדנברג. עוזב את זה מצוין, הנה ההגבהה. בנייה רף שם לכדור שיוצא לקרן. ניאור גד, מה שמעת מחילופי הדברים שם בין השופט לבין סילבס? כן, דניאל בר נתן ניגש על חיים סילבס ואומר לו, תכבד אותנו, בבקשה תפסיק לצעוק לעברנו. סילבס מתפלא, מה, אני לא יכול לצעוק שהיה אופסייד? אם היה אופסייד, זכותי לצעוק. אבל לא היה. אז לא זכותו לצעוק. כי לא היה. פה זה... הנה כדור הקרן. רויבך מתלונן על תפיסה ברחבה, הנה ההגבהה. תהיה עוד הזדמנות לערן לוי, עכשיו הוא גם יכול לבעוט לפינה הרחוקה. אין
אין עדיין דו-שיח שוטף בין ערן לוי לבין הכדור? לא, עדיין לא. אמרתי לך בהתחלה, בביטת עונשין הקודמת, גם כשהוא רוצה לבעוט חלש, יוצא לו חזק. אבל הוא יתאפס, הוא יתאפס בהמשך. גלאזר שומר על הכדור, שוב ושוב מנסים בכדורים ארוכים למצוא או את ערן לוי או את דיה סבא, אבל הם סגורים ונעולים. קוק בניה שקר גם הוא מצטרף למאבק, למאמץ המגננתי. פעם, רגל נהדרת, פשוט נהדרת. עכשיו נראה את המתפרצת מהצד השני, הסלבנק. עד עכשיו הרבה מילים טובות על האיש הזה, עכשיו עם הכדור, אפונסו טיירה. שני המאמנים עשו עבודה מאוד מיוחדת לגבי השחקנים בקבוצה היריבה, גם ערן לוי וגם דיה סבא. אתה רואה שקשה להם מתחילת המשחק שהכדור עובר לנתניה, לוקחים אותם בצורה קרובה וצפופה. מצד שני, אלסנבן גם כן, קשה לו מאוד, ראינו אותו במשחקים הקודמים, כשלא לקחו אותו, כשלא שמו לב אליו, הוא מעניש. הוא מעניש, אבל היום נתניה יודעת שהוא שחקן טוב ושחקן מסוכן, לוקחים אותו קרוב ולא נותנים לו לפתח את המשחק שלו. ואיכשהו עד עכשיו קריית שמונה תוקפת כל הזמן מאגף ימין, היא מזהה אולי את גולדנברג החוליה החלשה בהגנה של נתניה. וויביץ' זה לא משהו תכנן, אבל יצא לו כמעט משהו. רויבך יסבא פנוי לגמרי באגף שמאל. עכשיו ההצטרפות, איזה יופי, כחלון, סבא עושה את התנועה, גם אירן לוי, אולסק, לוי ביה בנגיעה אחת, וכמעט קוק בנייה סוחב את הכדור אל תוך הרחבה, אל תוך דבת החמש. היה קרוב מאוד. חזרה למשחק המסודר שלה מרגל לרגל, מחזיקה בכדור. ועכשיו דיה סבא יכול גם לבעוט. הנה דיה סבא, רגל שמאל. צורה ביקרה את הביתה הזו בצורה נהדרת. ויש לנו יופי של משחק, ג'ימי, דו צדדי, מצבים לשני השערים. שים לב, שמת לב היום כמה ביתות מחוץ ל-16. יש כאן בועטים טובים? נסר, יש לו את כל השטח לרוץ עכשיו קדימה, גלאזר יוצא אליו, הסלבנק פנוי, אבל הסלבנק לא החליט מה הוא רוצה לעשות. והנה ערן לוי, והנגיעה שלו לדיה סבא. ועכשיו סבא צריך ללכת לקוק בנייה, הכדור הולך לקוק בנייה, אבל לא מספיק טוב. המומנטום קצת עבד להתקפה הזו, גלאזר. ועכשיו גם הכדור עבד להתקפה הזו. אין עבירה, אומר השופט.
תפקידו של גולדנברג על שקר, ועכשיו שקר צריך להיזהק, הוא קצת בטירוף, שולה איזה איזה גליק שיקבל כאן כרטיס צהוב. של מנחשה ווינר. עד עכשיו הם צדקו. גם נתניה יכלה להוביל, גם קריית שמונה יכלה להוביל, ויש לנו גם טקו. הרי אמרנו שהם מומחים כזה. זה נכון. הם יודעים יותר טוב מאיתנו. זה בטוח. רן לוי, פולבר, לא מספיק טוב, אסלבנק, שעושה את בצדק, שלא ממהר, לוקח את הזמן, ניר נסר, פעיל מאוד. נסר בדיוק, זה מה שרציתי להגיד, נסר במגן ימני, פעיל מאוד, מתחילת המשחק, כמעט כל התקפה הוא משתתף, עולה, מסכן את השאר, ובואו לא נשכח גם את ההגבהת כדור לסגיב יחזקאל, הגבהה שהייתה צריכה להיות גול. גם שאר החברים קולטים שהוא טוב בעמדה הזאת ומנצלים אותו. מי שלא קיים עד עכשיו על המגרש זה לקאו מבחינתה של קריית שמונה. פשוט לא נוגע בכדור, לא מצליח לעשות פעולות הגנה טובות, לא נכנס טוב למשחק הזה. לחץ של יחזקאל, שקר על אויבך, אויבך מחזיר את הכדור לשוער שלו, עמוס. בויה. ושוב לקר מאבד את הכדור. רן לוי. קוק בניה. איש הכדור היה צריך להיות של נתניה. היה שם הכוון שאנחנו לא ראינו מכאן. את הסירה הזו לאחור, את הכאילו הקבע הזה, אולי כן הגיע, אבל בסדר, זה באמת לא חשוב. תראה. נסגר, אבל מצליח לעבור שם בצורה נהדרת, והוא כבר בתוך הרחבה, וכאן זה כבר מסוכן, כאן אסור לגעת בו. יחזקאל יעשה את התרגיל, נותן את המסירה, הנה ההגבהה, כדור לא מספיק טוב, וקוק בניה יכול להוציא מתפרצת, ודיה סבא, וזה שלושה מול חמישה. איפה ההצטרפות של שחקני נתניה? איפה ההצטרפות של שחקני נתניה? שהפעם נשארו מאחור. קאו. דור נהדר לסגיב יחזקאל, פנוי לגמרי. איפה ההגנה של נתניה? הנה יחזקאל, נכנס לרחבה, יחזקאל עובר! והצלה גדולה של עמוס! איזה פעולה גדולה של סגיב יחזקאל ודני עמוס בהצלת המשחק. אין שום ספק, בהתחלה דיברנו על ההצלה של זובי, אבל ההצלה הזאת היא הרבה יותר רצינית. שסגיב יחזקאל עובר שחקן, עובר את השני, נכנס כל כך
טוב וכל כך נכון לתוך הרחבה, אבל הנגיעה האחרונה שלו עם הצלה הירואית של עמוס. כמעט. תשמע, השער פה באוויר. נעול. השער באוויר משני הצדדים. הסלבנק עם כדור הקרן, ועמוס לוקח את זה עכשיו, הוא גם מלא ביטחון. תשמע, אם הוא לוקח את הכדור של סגיד, אז את זה לא ייקח. תשמע, שני השוערים כאן עם ביטחון גבוה. ובצדק, על פי היכולות שלהם עד עכשיו. גולדברג יוצא את כדור החוץ, 4:30 לסיום המחצית הראשונה. לא מדייק, ערן לוי לוקח את הביתה. קויאר לא לוקח סיכונים, לא בודק אם השוער היה מגיע לכדור או לא, שולח רגל ומוציא את הכדור הזה לחוץ. נדמה לי שזועבי אמר לו, זה היה בידיים שלי, בכל מקרה. לוי. הישר לרשת. קרן הזו הלכה הישר לרשת, ואם זועבי לא נוגע בכדור, זה שער של נתניה. תראה. איזה עוצמה, איזה סיבוב. שוב, ערן לוי. קרן קצרה, אוי, זה טעות של ערן לוי. ועכשיו המתפרצת של סגיב יחזקאל. הוא יכול ללכת קדימה, אין כאן שריקה לעבירה. והמתפרצת בעינה, ובואו נראה עכשיו את צ'אקר, עובר יפה, הסלבנק פנוי, הסלבנק! ועוד הצלה גדולה! עוד הצלה גדולה של עמוס! מתפרצת פשוט נפלאה של קריית שמונה! נתניה ניסתה לעצור את המתפרצת הזו אפילו על סיכון של כרטיס צהוב, אבל איזה פס גדול של שקר ודני עמוס בעוד הצלה גדולה, עוד הצלה ענקית אפילו. וואי, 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 איזה התקפה של קריית שמונה, תענוג, תענוג לראות את הקבוצה הזאת. איזה יופי, איזה התקפה מהירה, איזה תחכום, איזה דיוק. עוד סכי בן צהוב, בואו נראה את ההגבה הנוספת. בוגבניה מרחיק, לא מספיק טוב. רוסו עם הניסיון שלו להפתיע. ניסיון שלא צולח. עמוס יודע שעכשיו קריית שמונה טובה ומהירה וזה מרגיע. שמע, איזו הצלה, איזו הצלה נהדרת. גם איזה, כל ההתקפה, סגיב יחזקאל ברח משני שחקנים, עשה עליו, תפס אותו בחולצה, לא הצליח, סאקר מגיע לכדור ומוסר מסירה גדולה. שמע, אבל אסלבנק בעיניי, נכון שזו הצלה גדולה. היה חייב לעשות מזה גול. חייב. כל השער פרוס לפניו. יכל לעצור. כל השער פרוס לפניו, הוא בעט בדיוק למקום שעמוס נמצא. אתה יודע, אם זה הולך לפינה הימנית הנמוכה... שום דבר לפינה או למטה, זה גול במיליון אחוז. קריית שמונה ראויה כאן ליתרון, אבל בינתיים היא לא לוקחת אותו. והנה אסלבנק לא מצליח להעביר את הכדור. נתניה קצת מבועלת בהגנה. היא בולבלת, כן. עם כל ההגנה הכי טובה בליגה, אבל... לא, אין לה את ההגנה הכי טובה בליגה, היא סופגת הרבה מאוד שערים. בדקות האחרונות הם קצת מבועלים מהמהירות של קריית שמונה. נתניה ספגה 24 שערי ליגה, רק ביתר ב-11
בחלק העליון ספגה יותר שערים ממנה 27. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם של ספורט אחת, לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. סמארטפונים קולים במחסני חשמל. מחסני חשמל. כל המסחריות של פיאט עם 5 שנות אחריות. כן, 5 שנות אחריות. פיאט פרופשיונל. שוב יחזקאל. זהו, שריקת הסיום למחצית הראשונה. 0-0, נהדר, אבל אנחנו רוצים שערים. זהו, מוכנים לשריקת הפתיחה של המחצית השנייה. קריית שמונה עכשיו תתקוף את השער שמשמאל. ואתה יודע, זה מסוג הרגעים שקריית שמונה גם אולי צריכה לאמר. אולי לא ברגע, בנקודת הזמן הזו, אבל בהמשך המשחק יצטרך חיים סילבס לאמר. להכניס אולי עוד איזה שחקן התקפה. תיקו, זה יכול להיות. הוא המאמן, הוא יודע איך לעשות את הדברים בטח טוב ממני. האמת שאם אנחנו מסתכלים לספסל שלו, יש את יובל גוזלן שהוא... שון וייסמן, שובל גוזמן, גם ישראל ריאן. כן, במיוחד גוזלן, הוא גולר, שזה התפקיד שלו, אבל הוא קצת פצוע בזמן האחרון, בגלל זה הוא לא משחק. פתח את העונה הזו בסערה, שובל גוזלן, אבל נעצר די מהר. מחצית השנייה יוצאת לדרך. אלוס קויאר עם כדור ארוך. לא מצליח לעצור את הכדור הזה בזמן רדיבויביץ'. יחזקאל, משחק טוב מאוד של סגיב יחזקאל היום. כן, הוא מחצית ראשונה, הוא עשה עבודה מצוינת, היו לו כמה התקפות מאוד מהירות ומסוכנות, ובטח לצערו הם לא הסתיימו בשער. רן לוי, מולסק, מאבד עכשיו את הכדור, כמעט כמעט, אבל דודי דירם במקום, והנה, זה בדיוק הדברים שדיבר עליהם סלובודן דראפיץ' במחצית. עכשיו, אתה יודע, תורו של ברדה לעמוד על הקווים במחצית השנייה, אז אני מניח שהוא מדבר על אותם דברים. שמע, הצוות הזה, הם כל כך מתואמים ועושים עבודה מצוינת בנתניה. יש כאן בהחלט עבירה. שמונה ממהרת. גולדברג טועה. שומעים את הצעקות של עמוס. אסלבנק לא יכול להגיע לכדור, אבל הוא שולח את הרגל, הכדור צריך להיות של קריית שמונה. אבל הוא הולך לנתניה. קוקבניה. דיברנו על הספסל של קריית שמונה, אז גם למכבי נתניה יש שחקנים לא רואים על הספסל. ג'ק רוזנסקי, הילד החדש שהצטרף מארצות הברית, מדברים עליו הרבה מאוד דברים טובים בקבוצה. ובואו נראה עכשיו את יחזקאל עם בעיטה חלשה, זה לא יכניע את עמוס. עוד בספסל קייטה, גם רמזי ספורי, מימוני שהצטרף הבלם, מור יעקב וברק בדש, הכי חשוב, תן לכולם. כי מתקרר כאן. לא נורא, קרים. אל תשכח שאנחנו קרובים לחרמון. כן, ראינו אותו בדרך. כן. לבן ומושלג. כל כך יפה. גולדברג. רן לוי עם ההקפאה.
עכשיו, אנחנו לא רואים בנתניה אף שחקן שמתרומם מהבינוניות שלו ומושך את הקבוצה עליו. כולם ככה פרווה. לא קוק בניה ולא אביב אברהם, גם לא ערן לוי, גם לא דיה סבא. פושרים מאוד. בניה עושה למצוא את דיה סבא יותר מדי מתוחכם. צער אלי מלך, מה היה בחדר ההלבשה של דראפיץ' את ברדה? כן, בחדר ההלבשה של דראפיץ' וברדה דיברו מבחינה הגנתית על עזרה לשני המגנים, גם לכחולון וגם לגולדנברג, עזרה של אביב אברהם ושל אולסק. אומרים להם לשני החבר'ה האלה, תעזרו, ככל שתעזרו יותר יהיה לנו יותר קל לצאת בהתקפות הרגילות, לא בהתקפות המתפרצות של קריית שמונה. בצד ההתקפים מבקשים להביא יתרון מספרי לשני הצדדים, לשני המגנים של קריית שמונה, להביא לשם עזרה, גם לדיה סבא, גם להתקפות של אביב אברהם. מבקשים מאירן לוי לבוא לקבל את הכדור ולנסות להניע את הכדור יותר מהר למעלה, מה שלא היה במחצית הראשונה. דור מסוכן מאוד של סגיב יחזקאל, שחקר לא מצליח להגיע בזמן, לא איים אפילו פעם אחת עד עכשיו. שחקר, הייתה לו מסירה טובה, הכדור יישאר של קריית שמונה. עוד מעט נשמע גם מה היה בצד השני. הנה ההגמאה, חלון נוגח פעם אחת. ואיזה כדור מצוין, קוק בניה לא מצליח להגיע לכדור. איזה כדור מצוין של גלאזר, פשוט פס נפלא. אדיבויביץ' להסלבנק, אבל הסלבנק לא משתלט. מסמן שיש לו איזה שהם כאבים, אז ערן לוי מוציא את הכדור לחוץ. בואו נראה מה קרה שם במפגש מול הסלבנק. לא ראיתי משהו משמעותי. לא משהו משמעותי שמצריך איזה כרטיס או משהו. נגיעה, ובואו ניקח בחשבון את הקור שיש, אז כל נגיעה בגוף זה כאבי תופת. כן, אנחנו גם מחצית שנייה. להם כבר לא קר. איזה כדור לאסלבנק, ואסלבנק הולך, יש שם תפיסה של טירם, ועכשיו יחזקאל, יש שם נגיעת יד, אני חושב שיש שם נגיעת יד, אבל אנחנו ננסה לבדוק את זה שוב. רדיבויביץ' נופל, ועכשיו יש עבירה על רדיבויביץ'. וסילבס זועם, כי קודם כל בעיניי תירם היה צריך לקבל כרטיס צהוב על התפיסה. בואו נראה את זה שוב. שים לב, קודם כל כדור נהדר להסלבנק, זו תפיסה. אבל עכשיו, בואו נראה אם יש הנגיעת יד של... מכאן בטח אי אפשר לראות. לא, ברגל. בואו נראה אולי מהזווית הזו. לא נגע, יש נגיעת יד, אבל זה לא פנדל. זה לא פנדל. הנה, עכשיו שימו לב ליד ימין של אויבך. הנה. אבל פנדל זה לא. קריית שמונה מאוד מסוכנת. והסלבנק נחושה, ירוצת הנקודות. הנה ההגבהה של הסלבנק. שוב יש שם דרישה לנגיעת יד שבינתיים לא מגיעה, והכדור לעמוד, ועכשיו הראשון! 1-0 לקריית שמונה! ובצדק! שום ספק, קריית שמונה כבר מהמחצית הראשונה. קרלוס קויאר מצליח להגיב ראשון לכדור שהולך לעמוד. דני עמוס היה משוכנע שהכדור הולך החוצה, ותראה שוב, זה מתחיל מסגיב יחזקאל, מסתובב, בועט לפינה הרחוקה, וקויאר מגיב ראשון. קוק בניה חולם,
מה, בשום פנים ואופן דני עמוס לא יכל להגיע לכדור של סגי חסקל, אבל איפה ההגנה? הכדור חוזר מהקורה, חייבים להרחיק, ודני עמוס לא היה לו שום סיכוי בכדור הזה. ובוא נגיד הלחץ של קריית שמונה מסוף המחצית הראשונה, ועכשיו מתחילת המחצית השנייה, לחץ אדיר של קריית שמונה, היא רוצה להשיג את השער, ובסופו של דבר היא גם השיגה אותו. ובצדק, צריך לומר. ובצדק. ברוסו, יש כאן נבדל אני חושב. יש, נבדל של שקר. ג'ימי, עכשיו מתחיל המשחק. עכשיו אנחנו נראה את נתניה, נראה את סבא, ונראה את רן לוי. כמה, אתה תראה את היכולות שלהם עכשיו. מנגד, עכשיו יהיו גם יותר שטחים למתפרצות של קריית שמונה, וראינו שיש לה גם את אסלבנק וגם את יחזקאל וגם את שקר שיכולים עם הרבה מאוד מהירות וכוח. אתה יודע שהיום אסלבנק פחות טוב מהמשחקים האחרונים שלו, הוא לא פחות בולט, הוא לא מעורב במשחק. האמת שגם נתניה לוקחים אותו, כשהם מאבדים את הכדור הם לוקחים אותו, ממש סוגרים אותו, לא נותנים לו לשחק כמו שהוא יודע. אבל עכשיו 1-0 לקריית שמונה, אז זה סיפור אחר לגמרי. דודי טירה מתקדם, אף אחד לא מפריע לו, אז הוא הולך. הוא הולך יפה. הופה. והוא סוחט קרן. ערן לוי, עם ההגבהה, זועבי יוצא ומאגרף. תשמע, הכדורים שלו כל כך מסובבים, שזועבי לא לוקח סיכונים בניסיון לקלוט אותם. תשמע, וזה חכם, כאילו, לא לקחת סיכון, שיש כדור ממש מסובך, עדיף לך להדוף אותו לצדדים, מאשר לנסות לקלוט אותו, ובסופו של דבר זה יכול לעלות לך ביוקר. עוד מעט נראה את רמזי ספורי בהופעת בכורה במכבי נתניה. תשמע, סלובו מגיב מהר, הוא קולט שההתקפה שלו עדיין לא מה שהוא רוצה ולא מה שהוא רגיל. ואתה רואה מה אסלבנק יודע לעשות, את זה הוא יודע לעשות מצוין. ועכשיו שקר, אמא מתפרצת, יש הצטרפות טובה, שקר נותן את הכדור לברוסו, והנה יחזקאל, לא כך סגיב יחזקאל. יחזקאל היום, יש לו משחק מצוין, הגיע לכמה מצבים, והוא בעט לשער היום בלי להגזים 5 או 6 בעיטות, אבל הבעיטה אחת הלכה לקורה ונהיה מזה גול, אבל בדרך כלל היו לו כמה בעיטות ממש מתוך הרחבה, אבל בעיטות חלשות, הוא חייב לעבוד על העניין הזה. רדיבויביץ' מקבל צהוב, שר אלי מלך, אנחנו איתך. כן, מיד לאחר השער רמזי ספורי, שהיה סיכוי שיפתח אפילו בהרכב הערב, נכנס, מי שיוצא הוא דן גלאזר. ההוראות הם לניקו אלסק לבוא לשחק בעצם את הקשר האחורי. רמזי ספורי הצטרף לחלק ההתקפי של המגרש, ותופס אותו שי ברדה לפני הכניסה שלו, נותן לו את התדרוך האחרון ואומר לו, תנסה לבעוט מכל מצב לשער, אנחנו ראינו את הבעיטות שלך באימונים האחרונים, אתה יכול להביא לנו את השוויון. לבעוט הוא יודע, את זה אנחנו יודעים. הנה ערן לוי. בניה נעצר שם אצל קויאר, עכשיו יש לקויאר על מה לשמור, אתה יודע. עוד כדור אחד לסגיב יחזקאל, לא מצליח להגיע אליו, כחלון ראשון, ומאבד את זה להסלבנק. אבל הוא נלחם ונאבק ושומר על הכדור, ועכשיו הוא מאבד אותו. כן, מאבד. שוב קויאר, הסלבנק פנוי לגמרי. כדור קצת חזק. הוא לא יכול להגיע אליו. הנה תפיסת חולצה שזיקתה את רדיבויביץ' בכרטיס צהוב מוצדק. נתניה תצטרך עכשיו להשיג שוויון, אחרת גם בני יהודה בצרות. דיה סבא.
אוגבניה. גור טוב שלו, אבל לא יכול להגיע אל הכדור הזה. עוד פן. ואנחנו רוצים לעשות גיחה לרעננה. הפועל רעננה פוגשת את אקו, וכדור עונשין מאחד עשר מטרים לזכות הפועל אקו. בן ואבא מכשיל בתוך הרחבה, והז'ובל מגלגל פנימה. 1-0 להפועל אקו, דקה 71. השאלה אם אקו תצליח לשמור על זה, כי אקו, אנחנו יודעים, יודעת לכבוש שערים, אבל יודעת לספוג אותם בין דקה 80 ל-90. כן, הדקות, העשר דקות האחרונות ממש מסוכנות לגבי אקו. מה, בלעדיהם אולי אתה בפלייאוף עליון, איך תדע? כדור יוצא לקרן. כך נראית מרכז הטבלה, כך נראה מרכז הטבלה כרגע, שנתניה עם 32, בני יהודה עם 32, משחק חסר צריך לומר, וקריית שמונה עם 29 נקודות, ואם פתח תקווה תנצח, תשקלון גם היא תהיה עם 27 וגם לה יהיה סיכוי. בוא ניקח בחשבון. אבל בוא נחכה, בוא נחכה, הנה אסלבנק. בוא ניקח בחשבון גם את היחס שערים של קריית שמונה לבין נתניה. כן, אבל זה עוד מוקדם, זה עוד מוקדם להסתכל על זה. גם למשחק הזה וגם בכלל. אסלבנק פותח רגליים, סגיב יחזקאל נותן לאסלבנק. אסלבנק בתוך הרחבה, לא מצליח לעבור. רוסו לוקח את הביתה. תשמע, יש שם מגרש מאחרי השער. לדעתי הכדור מתגלגל שם פנימה. תשמע, כחלון, ראינו אותו בתחילה, בפתיחת המחצית השנייה. התלונן על כאבים, והנה, הוא לא יכול להמשיך. סער, אנחנו איתך. כן, אז מי שיכנס זה קובי מור, החילוף יהיה חגי גולדנברג יוסט לעמדת המגן הימני, קובי מור יוסט לעמדת, ייכנס לעמדת המגן השמאלי, וקובי מור הוא שחקן שידוע במכבי כאחד שאוהב להצטרף להתקפה, אז זה אחת ההוראות של שי ברדה, תעלה, תנסה לתמוך בהתקפה ולהכין כדורים לחלוצים. של נגיעה. נתניה בלחץ. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם של ספורט אחת, לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. נפח גדול, מחיר קטן, 18 ג'יגה ב-24 שקלים ו-90 לחודש, גולן טלקום. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. כל המסחריות של פיאט עם 5 שנות אחריות, כן, 5 שנות אחריות, פיאט פרופשיונל. אסלבנק עם מעקב ליחזקאל. יחזקאל לא עובר, אין שם עבירה, צודק השופט. הראשונה של קובי מור. נתניה טיפ טיפונת נלחצת, מאבד קצת הסבלנות. אין להם הרבה מה ללחץ, יש עוד חצי שעה של משחק, הם
פשוט צריכים להתעשת ולהבין שהתוצאה הזאת היא לא לטובתם ולא טובה להם. צריכים לתת יותר, והם יודעים לתת יותר. בר נתן מסמן לזועבי, אני לוקח את הזמן. דידיה ברוסו, יש משחק טוב היום מרכז המגרש, אין כאן עבירה, גם הוא כבר היה בחוץ כשהמפגש בין ברוסו לקוק בניה. שוב, זו מגיע פעם שוחט את העבירה רמזי ספורי. עוד שיש נגיע בכדור, שופט שורק לעבירה. רויביץ' קוסו, איזה כדור נהדר. נסר לא מצליח לעבור, יש כאן נגיעת יד של מוחמד צ'קר. אם הייתי, אתה יודע, חושב על חילוף בקריית שמונה, זה יכול להיות ששקר הוא אחד המועמדים. סליחה, זו דודי תירם. אתה מובן כבר בחוץ. הויבך. אבי נוגח. בוא נראה את ספורי. השתלט על הכדור. נתקע שם בפעולת הגנה נהדרת של קרלוס קויאר. הנה הסלבנק. הוא חזק, השחקן. והסלבנק עכשיו דוהר. והסלבנק מוסר. וסגיב יחזקאל! נבדל! נבדל, נבדל. נבדל? הכוון נראים, כן. אני לא בטוח. אני לא בטוח. בוא נראה. כן, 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 בטח. יש נבדל 100%. בוודאות. 100%. בוודאות. בוודאות. החלטה טובה מאוד של הכוון. של הכוון. זהו אבי גולדשטיין. אם אתם בחול, אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה שלנו, ספורט אחת אינטרנשיונל, לראות את הכדורגל הישראלי מכל פינה בעולם, ליגת העל, גביע המדינה, ליגה לאומית, הכל הכל מונח לפניכם. שקר יקבל טיפול, ועוד מעט נראה את אסמאעיל ריאן נכנס לאגף ימין. ועוד מעט, זה כבר עכשיו. יאיר, אנחנו איתך. מוחמד שקר! יורגן. נכנס, מספר 22. איתם אנחנו לא שומעים אותו. חילוף ראשון, אסמאעיל ריאן. עכשיו אנחנו איתך, ניר, בבקשה. כן, חיים סילבס מרוצה מהלחץ של הקבוצה. כל הזמן מבקש מהם ללחוץ עוד ועוד. מוחמד שקר קצת התעייף בדקות האחרונות, ולכן הוא מוחלף עכשיו על ידי אסמאעיל ריאן, קצת לרענן את החלק הקדמי של קריית שמונה. ריאן לוי שם במפגש. או, נוח במיוחד, חומר לגאו. תראה את זה, הנה המסירה, לא, זה ריאן, זה פעולה מוכרת יותר. קרלוס קויאר מכוון את השחקנים שלו ללכת קדימה. עכשיו ההזדמנות! אוי, זה עולה רמש גול!
יפה, איזה כדור של אסמאעיל ריאד! וואו, זה נדמה היה הולך אל בין החיבורים, איזה מזל לדני עמוס! מה? חתיכת פצצה הוא שם, תשמע. אני אומר לך, המשחק הזה... והצמד הזה שוב עושה זאת. רגע אחד, הצלה גדולה של עמוס, מונעת 2-0, ורגע עובר, ודיה סבא כובש. תשמע היום, דני עמוס עם ציון 9 היום, הציל 3 שערים של 100% שערים, אף אחד לא בא אליו בטענות, ופה אנחנו רואים את דיה סבא. גם כן בביתה אדירה, מצד לצד, איזה שער מדהים לשחקן, לקטן הזה, לממזר הקטן הזה מצד לצד, מביא את זה לחיבורים, שער מדהים. תשמע, ליוות עם רגל שמאל לפינה הרחוקה, זה מאוד קשה. קשה מאוד, אבל כדור כזה גם 3 שערים לא יכולים לקחת. מה, המיוחד במשחק הזה, שרון, המשחק במיוחד הזה, המון המון בעיטות מחוץ ל-16. וזה כל כך חשוב, כאילו, לבעוט לשער, אני לא יודע כמה מאמנים עובדים על העניין הזה, שהשחקנים שלהם, שיודעים לבעוט לשער, ויש להם בעיטות חזקות, הם חייבים לחייב אותם לבעוט לשער. ממרחקים, והיום אנחנו רואים את זה בשפע. תראה את כמות האיומים, תראה את כמות האיומים עד עכשיו. אני אומר לך, הרבה שנים כבר לא ראיתי איומים כאלה על השער. ויש לנו עוד 20 דקות, וזה עוד לא נגמר, כי קריית שמונה חייבת לנצח. הנה הסלבק עם התרגיל, אבל כולם עוזבים לכולם, ומי עבד, ועכשיו המתפרצת. כדור. לגולדברג, בצד הרחוק ממתין דיה סבא, גם ערן לוי, הכדור הולך ללוי. עכשיו ההגנה של קריית שמונה כבר מסודרת, אבל זה לא מעניין, דיה סבא, רגל שמאל! והכדור שלו הולך לרשת החיצונית. בוא נקים את תיאבון הבחור מזוויות אפס בועט לשער. שמע, יש לו 15 שערים, מותר לו לבעוט מאיפה שהוא רוצה. אין שום ספק, גם יש לו את זה, הוא יודע לבעוט. ראינו את זה לפני חצי דקה, גם כן, כמעט מאותו מצב. אמיר נסר. איזה אכזר זה היה כדורגל. איזה... עמוס עם הצלה פשוט מרהיבה. מה, זה הלך? אין יותר חיבור מזה. וגם בעיטה חזקה, הוא בא עם טכניקה טובה, עם הכניס את הרגל נכון. אדיבויביץ'. הסלבנק. עומר לקאו. ועכשיו ההזדמנות, בואו נראה את לקאו לידיים של דני עמוס. ניר אורגד, איך הגיבו בספסל, איך הגיב סילבס? זמן לא ראיתי תסכול כזה אצל מאמן, או בעצם אצל כל הספסל של קריית שמונה, פשוט לא האמינו. במקום להביא ל-2 או 3-0 כאן, אומרים לי בספסל אנחנו סופגים את ה-1-1, סילבס אחרי השער, פניו פשוט נפלו, אפילו סינן לעצמו כללות, לא כלפי שחקן ספציפי, אלא פשוט... מכעס. כן, כללות לעצמו. מכעס, מאכזבה, אין שם עבירה. ערן לוי עם כדור גדול! תשמע, הבחור הזה, כשנחה עליו המוזה, זה תאווה לעיניים. אסמאעיל ריאן לא יכול להגיע לכדור. גם סגיב יחזקאל מנסה.
השער הזה, אם הם את קריית שמונה, אני בטוח שזה ישפיע על היכולת שלהם בדקות האחרונות. בוא נראה. הנה, נתניה לאט לאט, אחרי השער הזה קיבלו את הביטחון, הם חוזרים לעצמם, מחזיקים בכדור נכון, ולא עושים שטויות. הנה ספורי. גולדברג. קורקבניה. ספורי. ערן לוי. אברהם. כדור יישאר של קריית שמונה, ועכשיו אל תדאג, זוהבי ישחק מהר. עוד זווית אחת לשער, הנהדר, איזה פס, איזה פס נהדר. לא משנה מאיזה זווית אתה תראה את הכדור הזה, זה כל כך יפה וכל כך מדויק וכל כך עוצמתי. אין לזוהבי מה לעשות. פשוט, תשמע, שני השוערים במשחק מושלם. מצוינים היום. אני אומר לך, אם לא ייתנו לדני עמוס, עד עכשיו הוא לא עשה טעויות, אם לא ייתנו לו ציון 9, זה פשע. תשמע, זה הדבר הראשון שאני הולך לבדוק בעיתון מחר. זה ואת התאריך. קוקבניה. דיה סבא. אברהם, דיה סבא. פתאום נתניה משחקת עם כל כך הרבה ביטחון. עוד מעט נראה גם את ג'ק רוזנסקי. אומרים שמדובר בכישרון גדול. אין עבירה, אומר בר נתן. אוי בח. מה אמרת, שזה משפיע על היכולת של קריית שמונה? נדמה לי שגם סילפס קצת קופה עכשיו, כי אולי עם חילוף הוא יכול להעיר שוב את הקבוצה שלו. אין עוד הרבה זמן. ערן לוי, או ערן לוי! נבלם. גולדברג. דיה סבא. ספורי. הנה גולדברג. הוא לא מספיק טוב. אז הנה, אנחנו מעדכנים כרגע את הטבלה. נתניה עולה ל-33, אבל מה שחשוב... שהיא שומרת על פער 6 הנקודות מקריית שמונה, בינתיים. סער, אנחנו איתך. חילוף במכבי נתניה, אביב אברהם זה שיצא, רוזנסקי הוא זה שייכנס, קוקבניה ילך לשחק את הקשר טיפה יותר שמאלה, ורוזנסקי ייכנס בצד ימין. ככה אומרים על רוזנקי שהוא שחקן עם כישורים מאוד מאוד טובים, מביא לידי ביטוי את זה באימונים, ואם יביא את זה במשחקים זה יהיה מאוד משמעותי. מה שיותר משמעותי, שמיד לאחר השער של מכבי נתניה מגיע ערן לוי לספסל ואומר לצוות המקצועי, בואו ננצח את המשחק הזה, בואו ננצח את המשחק הזה, בואו נמשיך לשחק ככה, אפשר לעשות את זה כאן. שמע, הצוות המקצועי בטוח שהם רוצים את הניצחון. ובואו נראה עכשיו את הסלבנק. הסלבנק עובר, והסלבנק לא מצליח לבעוט. נבלם בצורה נהדרת על ידי ההגנה. עומר לקאו. יחזקאל. איזו כניסה של גולדברג. שפגעת בכדור זה בסדר, אבל הכניסה הייתה מאוד מאוד אגרסיבית. בוא נראה את זה שוב. רגל ישרה, אין פה בכלל ספק.
מעט שון וייסמן ייכנס. סיום ברעננה, הפועל אקו מנצחת את הפועל רעננה ומוכיחה שכל אלה שהספידו אותה צריכים להמתין עוד קצת. שים לב כמה שחקני התקפה יש בהתקפה הזאת. הסלבנק, מה ניסה לעשות הסלבנק? הם לא לקחו בחשבון של נתניה יש לה את ה... את ה... תראה את התחתית. רגע, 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 בוא נראה. דיה סבא! דיה סבא! דיה סבא! ומי נתן את הבישול? ערן! ערן לוי! עם כתור פשוט גאוני! מוצא דיה סבא בדקה ה-80 ודיה סבא את זה לא יחדי. מה אמרתי לך לפני שנייה? לא לקחו בחשבון את המתפרסת של נתניה. הם לא לקחו בחשבון 10 שחקנים של קריית שמונה בחצי של... עוד בישול של ערן לוי ועוד שער של דיה סבא. 16 שערים יש לבחור הזה. אלוהים, אלוהים, איזה משחק, משחק גדול. ההגנה של קריית שמונה קופת על שמריה, ותראה, תראה את זה, איזה בישול, איזה בישול גדול. שמע, גם באימונים אין שערים כאלה. אין כאן נבדל כמובן. אין, אין, אין. והשער הזה נותן לנתניה את היתרון. עוצר, תשמע, הוא לעולם לא יחטיא מצב כזה. תשמע, הוא גם השנה, מה שהוא רוצה, הוא עושה על המגרש, ובטח ובטח ממצב כזה, הוא ידע איך לעשות מזה שעה. 2-1 למכבי נתניה, וזה יכול להיות גם יותר. הכדור יוצא לחוץ, קריית שמונה, נדמה לי, נשברת כאן. כן, כן. רגע, תשמע, הגול הראשון, ה-1-1 שבר אותם. ראית, עד לפני השער, הם לחצו בזעם, הם עלו עם כל הכוח, החזיקו בכדור, עשו מה הם רוצים על המגרש, הגיעו למצבים, אבל לצערם, דני עמוס ביום מעולה, ביום גדול, לקח 3 שערים בטוחים. והנה הזדמנות לעוד אחד. וואו, וואו, וואו. כמעט. מה, נתניה בטירוף. תשמע, העונה הזאת, שני השחקנים האלה, גם ערן לוי וגם דיה סבא, הם צריכים לקבל את יקירי העיר. מה, מספרים לי שהשער הזה שראינו אותו עכשיו, זה לא מקרי, הם עובדים על זה באימונים. בוודאי שזה לא מקרי. אחרי כדור קרן. מה זה מקרי? להוציא ערני, תשמע, מהירה. אנחנו נראה את זה בתקציר. תראה את ערן לוי, הוא לוקח את הכדור והולך, מניח אותו בקו החמש, ואתה רואה שהוא ממהר למסור לו. הוא יודע שהוא מסוגל ויודע לעשות מהכדורים האלה משהו, והוא נותן לו כדור גדול ועושה מזה שעה. ניר גד, אנחנו איתך. כן, תסכול כזה על הספסל של קריית שמונה, כבר דיברנו על התסכול, אמרו, ידענו שזה יקרה, היינו צריכים לשים את השני, כשיכולנו, ספגנו את השאר, וידענו בתוך תוכנו שנתניה תהפוך כאן את התוצאה. תסכול עצום אצל חיים סילבס, שמתיח כאן בקבוקים על הרצפה אחרי אותו שער יתרון של דיה סבא. שובל גוזלן עכשיו ייכנס,
תגיב יחזקאל, מפנה את מקומו, תשמע, באמת, ליבי עם קריית שמונה, נתלה כאן משחק אדיר. מה, משחק מתסכל מבחינתם של קריית שמונה, את רוב הזמן, ברוב הזמן הם שלטו. רגע, אסלבנק נותן את המסירה, וואו, אחרי שמי עוצר את זה. עמוס. עמוס מתלונן על כאבים, שיר הירך האחורי, ככה הוא עביד כועס. איזה סיבוב של אסלבנק. פעולה טובה מאוד של וייסמן. מה? עכשיו קריית שמונה לא צריכה להרים ידיים, כי תוצאת תיקו תשאיר את זה שש הפרש. הנה, תראה שוב את הגול, הוא מניח מהר את הכדור, מוציא בעיטה. תשמע, זה לא יאומן, זה פשוט מדהים. איזה יופי, איזה יופי. איזה קלות, באיזה אדישות, אחמד, סבא. דיה סבא מפקיע את השער. רגע, רגע! תשמע, זה הרבה ביטחון, אתה יודע, ראינו את סגיב אליהו, הגיע גם כן ממצב... סגיב אליהו גם היה חלוץ גדול בהפועל תל אביב, אבל סגיב יחזקאל הוא זה שיצא. הנה כדור הקרן, מגיע עכשיו אל הילד עומר לקאו מקביע! וואו, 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 וואו. תשמע, זה היה מצב טוב. כן, אבל הנגיחה הייתה חלשה. כן. הנה, בואו נראה את זה שוב. מה הכעס של שחקני קריית שמונה, בואו נראה. יש כאן איזה רצון לדחיפה קטנה. בואו נראה. זה לא פעם. חמישה איומים, ארבעה למסגרת, שני שערים. פנטזיה. תשמע, ארבעה למסגרת. אחד מהם שער אדיר. זועבי. גוזדן מנסה להגיע, לא מצליח. חויבך. יש כאן עבירה. תן לו צהוב. על גולדברג. הכניסה הזו, נורך לו על הקרסול, זה בהחלט כואב. לא יום גדול של עומר לקאו. תראה את הדו-שיח הזה בין אירן לוי לבין מדי זועבי. כמה ברכות לרגל השנה החדשה. רגע לחג שמתקרב. כן. עוד מעט פורים. דבויביץ', עוד דקה וחצי לסיום. יהיו פה לפחות איזה 3-4 דקות תוספת. בני הראשון. שמונה, איכשהו מצליחה להרים את עצמה עוד קצת כדי לנסות ולהשיג כאן שוויון.
אסלבנק, הוא חזק, הבחור הזה, הוא חזק. הוא גם יודע כדורגל, הוא גם יודע כדורגל. הנה המסירה, ביתה שלו. וואי, וואי, וואי. הוא ניסה ליישר כדור למרכז, אבל זה הלך עמוק מדי. כמה הוא חזק. אם זה ייגמר כך, נתניה מייצרת ניצחון שני ברציפות. אפשר לומר שהיא חולפת על פני המשבר שתקף אותה. לא, אני חושב שהמשחק נגד ביתר ירושלים. אבל רגע, זה עוד לא נגמר, יש כאן נגיעת יד. לא אומר השופט. על הקו. ריאן, כדור טוב. עכשיו כדור הרוחב. הויבך. עבירה, עבירה, עבירה צודקת. חמש דקות מוסיף בר נתן. וואו. הרבה זמן. הנה ערן לוי הולך לבעוט עוד פעם בעיטת חמש, לא. הפעם הם מוכנים. עכשיו אין לו מה למהר. עמוס. אוי, כדור מסוכן של זועבי. מקויה כל כך מנוסה. יד שמונה ממהרת. אין כאן שריקה לעבירה. מהר מדי מאבד את הכדור. אבל נתניה משחקת חכם כרגע. גולדברג. אין נבדל, דיה סבא יגיע לכדור הזה. אבל הוא מאבד אותו. צהוב, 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 צהוב. גם קורע את המכנסיים. קרלוס קויאר, לא נעים. אפשר לחכות אחרי המשחק. באמת לא נעים. זהו, הוא עד שלא קורא לו את המכנס הוא לא עוזב. והוא עוד הוריד לו אחר כך. מה, זה לא מכובד, גולדברג. אדיבויביץ'. הנה הסלבנק. עובר יפה אסלבנק, עכשיו גם יכול לבעוט. אסלבנק מעכב את המסירה, מקבל עקב! וואו, זה היה קרוב. יש כאן נבדל, אומר הקוון. יש שריקה, יש שריקה. גולדשט צדק גם עכשיו. יש, יש. יש, שלושה בנבדל. בהחלט, יש נבדל. מדויק. שמע, הקוון הזה ערני סי היום. מה, עוד פעם? לא לומדים בקירת שמונה מטעויות. כן, אבל זה לא מהחמש. אה, זאת אומרת, זה לא נחשב. לא נחשב. שתי דקות לסיום. האם קירת שמונה יכולה לשרוד במאבק הפלייאוף? הפסד, סוגר עניין. צריך להיות של נתניה, אבל השופט נותן אותו לישמעאל ריאן מאבד, ואין שריקה לעבירה, וקויאר שומר על הכדור ומחכה לעזרה, וזוכה בקרן.
האם זועבי מבקש לעלות? בואו נראה, זועבי מבקש לעלות. לא מקבל את האישור. שופט אומר לגולדברג, קום קום חביבי. בוא נראה, הנה ההגבהה לרחבה, חולדך נוגח, נהדר, עוד חצי דקה, עוד הגבהה אחת, עמוס יוצא ועמוס, ותראה רן לוי זוהם שהוא לא מקבל מהר את הכדור אחרי הקליטת כדור הזו של דני עמוס, אבל עמוס צודק, נותרו עוד 20 שניות, 2-1 או 3-1 זה 3 נקודות. תשמע, אני נותן לך עכשיו משימה קשה. מה? אתה נותן את השחקן המצטיין לעמוס, לרן לוי או לדיה סבא? שני בישולים, שני שערים או אין ספור הצלות? שני בישולים, אבל בשני שערים, כל הכבוד להם, והם גם כן עם ציונים מאוד גבוהים ביכולת מעולה והכל, אבל היום השחקן שלי זה דני עמוס. שריקת הסיום, מכבי נתניה! מנצחת 2-1 את קריית שמונה ותוקעת יתד חזק מאוד בפלייאוף העליון. תשמע, אנחנו רואים קבוצה מיומנת, קבוצה שיש לה שמחת משחק, שמשחקת בפיגור, מתי שהם מובילים משחקים טוב, מתי שהם מפגרים משחקים טוב. היית היום ניהול משחק גם כן של הצוות המקצועי של נתניה, לא נבהלו מה-1-0 של, של, של קריית שמונה, ובשער אדיר של דיה סבא עשה 1-1, ואחר כך עוד אסיסט של רן לוי של 50-60 מטר, ודיה סבא עשה 2-1. תשמע, זה אחד המשחקים המלהיבים שראיתי בזמן האחרון, באמת, קבוצות, שתי קבוצות צנועות, שני מאמנים מאוד טובים ומצליחים, נתנו לנו ממש הנאה וכיף גדול לראות משחק כזה.